פרשת השבוע, שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת בו. בו, גימטריה שלו, אתם יודעים שלוש, זה עוד שלוש מכות נשארו לנו פה. הרבה חושך, מכת בכורות. ויאמר אדוני אל משה, בוא את פרעה כי אני הכבלתי את ליבו ואת לבבדיו, למען שיתי את אותה ילד בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם וידעתם, כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ואמרו אליו, עד כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מענת לענות מפניי? שלח עמי ויעבדוני. כי אם היה נתן לשלח את עמי, אני מביא מחר הרבה בגבוליך. כיסה את עין הארץ, אני אוכל לראות את הארץ, ואכל את יתר הפלטה נשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה, ומלאו בתיך, ובתי כל עבדיך, ובתי כל מצרים, אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך מיום היותם על האדמה. עד היום הזה ויפן ויצא מעין פרעה. והם ראו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהים, הטרם תדע כי עבדה מצרים? מה אתה מחכה שכל המצרים תתרסק? מה קורה? ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה ויאמר להם, לכו עבדו את אדוני אלוהיכם, מי ומי ההולכים? ויאמר משה, בנערינו וזקננו נלך, בבנינו ובנותינו, בצלנו ובקרינו, כי חג אדוני לנו. ואמר עליהם ירחן, אדוני עמכם, כאשר השלח אתכם ואת אפיכם ראו, כי ראה נגד פניכם. לא כן, תכונה גברים, ועבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, וירגרש אותה מעט פני פרעה. אותי, בפסוקים הללו כאן, יש שאלה גדולה. בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. שאלה ראשונה, אם אתה אומר לי בוא אל פרעה, אז המטרה היא להוציא את עם ישראל ממצרים. מה אומר לו? שתי דברים שוטרים זה את זה. בוא אל פרעה. למה? אל תדאגו, יוציא אתכם. לא, כי אני הכבדתי את ליבו, אל תדאגו, לא יוציא אתכם. אז בשביל מה לבוא? מה המטרה? אני אומר לך, לך לרובן, תגיד לו שיביא לך את הפטיש. אל תדאג, אני כבר אמרתי לו שלא יביא לך את הפטיש. ויש מה זה שולח, אתם עושים לי לצחוק. למה השם שולח את משה? בזה מתרץ הקדוש ברוך הוא בעצמו. למען שיתי אותה ילה בקרבו. דע לך, יש מטרה בשליחות שלך להכביד את הלב, כי אני חייב לגמור, אתם יודעים, אנטיביוטיקה צריך 10 ימים, אסור להפסיק באמצע, 10 מכות אסור להפסיק באמצע. זה חייבים לשלים טיפול, חצי טיפול זה לא טוב, אז תדע לך, חייבים לשלם 10 מכות. עד הסוף, חייבים לסיים. לכן אני שולח את חלב להקשות את ליבו, בדרך למכה הבאה. עכשיו שימו לב למילים הבאות, ולמען תספר. שימו לב רבותיי למטרה עיקרית, עיקרית, עיקרית. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, רש"י אומר שיחקתי, תעלולים, ואת אותה אשר שמתי בם וידעתם כי אני אדוני. יש פה שאלה גדולה. הרי עם ישראל נמצאים במצרים, נכון? הם רואים את 10 מכות? רואים, ודאי רואים. מי שרואה 10 מכות מתחזק או לא מתחזק? או-הו מתחזק. אדם, צמרדי הכלים, חגיגה! ואז אתה רואה את המצרים סובלים ואתה גן עדן שותה מים ליד המצרים, עושה לו עושה לו רעש, כמו שאלה שותים את הקפה עם הקיימק, עושים רעש, ככה עושה לו באוזן שלו, וזה מקדם מחירות. הרי עם ישראל מאוד נהיו עשירים ממכת דם, כך כתוב במדרש, שאם היהודי שותה מים המצרי שותה דם. אומר לו, תגיד לי, איך זה יכול להיות שלך יש מים ולי יש דם? אומר לו, אתה גוי מחלוע, אתה, אני יהודי, מה יש לך? אתה לא מבין, אני בן של מלך. היהודי מתחיל להרגיש גדול וחשוב. אומר לו המצרי, תן לי לשתות איתך, תפדל, שותים ביחד, חצי כוס, ספר המצרי יוצא דם, ספר יהודי מים. שתי קשים, לזה יוצא דם, לזה יוצא מים. תגיד לי, אני רוצה לשתות מים. אומר לו, תראה, אני אגיד לך משהו, אצלנו הדתיים, אתה משלם כסף, הברכה עובדת. תן לי כסף, אני אמכור לך כוס מים, תראה שזה שווה. טוב, כמה אתה רוצה? נעשה לך ב50 שקל כוס. אתה השתגעת? שתי דם, תחנק, מה אתה רוצה? כך כתוב בחז"ל שהיהודים נהיו עשירים ממכת דם. שמוכרים להם מים לשתייה, מים לרחיצה, מים לחפיפה, מים לשתייה, מה שאתה רוצה. וככה היהודים נהיו עשירים. וכל מכה ומכה ודאי שהיהודים ראו איך שהצפרדים נכנסים לבתים של המצרים ולבית שלהם לא נכנסים. קינים, ערוב, דבר, יהודי הולך ברחוב, הולך לידו אריה, נמר. כל בעל חיים הכי אכזר שאתם מכירים הולך לידו ולא עושה ליהודי כלום. המדרש אומר שאפילו תמנונים מהמים היו שולחים זרועות ופותחים את החלונות של המצרים ונותנים לחיות להיכנס, פותחים להם את הדלתות. הדלת נעולה, התמנון מכניס את הזרוע שלו מהחלון, פותח את המנעול ונותן להיכנס. זאת אומרת, כולם השתתפו בחגיגה. היהודי הולך ברחוב,
יפול מצדך אלף, אור ובא ממיניך, אליך לא ייגש, רק מיניך תביט, שלעומת רשעים תראה. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. אף אחד לא מתעסק איתך. אתה הולך ברחוב, הרי עובר לידך, נמר, כלום. אתה מוגן. אותה איזו הרגשה עליונות שאי אפשר לתאר אותה. זה... אתם יודעים, לפעמים, הרי... אני זוכר לפחות שאני הייתי ילד, ואיזה מישהו גדול בא והרביץ לי, והוא מרביץ לך ואתה בוכה ותורד, ופתאום בא איזה מישהו, פתאום הגיע איזה מישהו שמכיר אותך או איזה דוד, ופתאום תופס את האהוב ומחלע אותו. אתה רגיש כזה, מגיע לך, שמור את העשבות, תעסק אותו. אתה רגיש, אתם יודעים מה זה, הבורא בעצמו בא, ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף. והעולם חלע אותה במכת בכורות בשבילך, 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 בשבילך. בני בכורי ישראל, כל יהודי, אף אני בכור אתנהו. אתה למעלה. רבותיי, לדעת, העליונות שעם ישראל הרגישו במצרים זה משהו גדול מאוד. אז אני שואל אתכם שאלה, זה משהו שהוא קניין בנפש? זה ראיתי את זה במו עיניי. אני ראיתי, אני חוויתי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? שימו לב למילים שלכאורה לא, אי אפשר להבין אותם. ולמען תספר, אתה יודע למה אני מתעלם במצרים? יש לזה עוד תכלית. ולמען תספר באוזני בנך, ליל הסדר למעשה הוא גולת הכותרת שלו זה, והגעת לבנך ביום עולמו. בעבור זה, לא אמרתי זה, תמיד שכתוב זה, זה משהו שמרים באצבע. לא אמרתי למשל שמצא ומרור מונחים לפניך, שזה מוחשי. זאת אומרת רבותיי שהמטרה הגדולה ביותר של ליל הסדר היא הקניית אמונה לדור העתיד. שיכירו את השם. שידעו שהשם הוא הגואל, שהשם הוא הזן, הוא המפרנס, הוא השומר, הוא המושיע, הוא המגן, הוא היוצר, הוא יצר והוא יוצר. הוא לא יצר פעם, אלא המחדש בטובו בכל יום, תמיד בעשר ראשית, כאמור לעושה הורים גדולים. לא כתוב עשה, אלא עושה. כל יום הוא יוצר כביכול את השמש מחדש, מחדש בטובו. אז אני צריך לחיות אמונה, אלוקות. לא שבעולם ברא את העולם חלילה ועזב אותו לדרך הטבע. זהו, יש טבע. הטבע בגמטריה אלוקים. אין בעולם טבע. עכשיו, איך אני מנחיל את זה לבנים שלי? ולמה אני אספר באוזני בנך? ובן בנך, טוב, את אשר התעללתי בצרים, בסדר, אני אספר להם את כל הדברים שהיה בצרים, והילדים יצחקו, ומה זה ישמחו? ואת אותותיי ששמתי בם, שימו לב למילה הבאה, וידעתם, כי אני אדוני. רגע. היה צריך להיות כתוב, וידעו ביניכם, כי אני השם. כי וידעתם, אתה מדבר לאנשים עצמם, שנמצאים עכשיו במצרים, שהם כבר ראו את זה. אני צריך לדעת? אני יודע, אני ראיתי. תגיד לי, וידעו ביניכם, מה זה וידעתם? אלא רבותיי צריכים לדעת יסוד גדול. גם, תבינו מה אני אומר, אין לנו מושג מה זה כוח של דיבור. כוח הדיבור יש לו כוח עצום ונורא. לכוח הדיבור יש כוח עצום ונורא לשני הצדדים. לטוב ולמוטב, לשני הצדדים. אם הפה אפשר להחריב את כל העולם כולו, לעשות ריב ומדנים בין אנשים בר מינן, לחרחר ריבים, לעשות שריפות. ואפשר עם הפה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. ממה? עם הפה שלהם. אל תקרא בנייך אלא בונייך. איך הם בונים את העולם? במה? מה, תלמידי חכמים יוצאים לרחוב עם קונגו, עם טרקטורים? הם מתעסקים עם הפה שלהם, הם לומדים תורה, וככה הם מחזיקים את העולם כולו. זאת אומרת, לפה יש כוח גדול. רבותיי, ולפה יש כוח גדול גם, במיוחד בענייני אמונה. ואני רוצה להמחיש. האדם לא מבין כמה כוח יש לפה, ואני מגדיר איך זה עובד. שימו לב, אדם שיצא לטיול. יצא לטיול. טיול בעולם, טיול בארץ, לא משנה. יצא לטיול וראה נופים עוצרי נשימה. בדרך הוא חווה כל מיני חוויות וכל מיני דברים. בנוסף לנופים גם חוויות שעברו עליו. לפעמים חוויות קשות, לפעמים פחות קשות, לפעמים משעשעות. אבל זה חרוט בזיכרונו. רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד. ותגידו לי אם אני צודק. אדם שהיה בטיול ועשה מה שעשה בחיים שלו, אם אין לו למי לספר את מה שהוא חווה, כל מה שהוא חווה לא שווה גרוש. הדבר הראשון שצורך של האדם זה לספר. וכשהוא מספר, באותו רגע שהוא מספר, רק אז הוא מתחיל לחוות את מה שהוא חווה באמת. כי בזמן שאתה עסוק במשהו, אתה לא שם לב אפילו מה אתה רואה. אבל אחרי שאתה מדבר על זה, אתה פתאום, אתם יודעים מה? אני רוצה לומר לכם יותר מזה, אפילו אנשים בר מינן שחזרו עכשיו מהשבי,
אצל המפלצות האלה, הם בתוך מה שקרה להם, הם לא שמו לב מה קרה. כשהם מספרים עכשיו, רק עכשיו הם מתחילים לעכל מה קרה להם. אתם יודעים, בר מינן, אדם אבל, הוא לא מעכל מה קרה. הוא בהלם. לוקח לו זמן, עיכול. הקדוש ברוך הוא עשה לאדם טובה, חסד, שלא יבוא לו בובום, הוא היה מת. אז יש כזה, תראו, בר מינן, אני רוצה לתת לכם דוגמה, אפילו בן אדם שיש רף של כאב שהגוף יכול לסבול. אם הגוף עבר את רף הכאב, האדם מתעלף. למה? כי כשהוא לא רוצה לתת לך לסבול יותר מדי, תתעלף, תאבד את ההכרה וזהו, אדוני, עכשיו אתה לא מרגיש כלום. יש דברים שנקראים מכות יבשות. פצצות בכל הגוף, הוא לא מרגיש כלום. אומר, בוא נה, לא קרה לי כלום. חכה אח שלי. עוד יום, יום וקצת, אתה תישן כמו תינוק. כל שעה תקום ותבכה. הבנת? ככה זה עובד. למה? יש לגוף מנגנון של השעיה. רבותיי, תדעו לכם, גם במוח יש מנגנון השעיה. ראית, חווית, אתה לא שמת לב מה חווית. אני רוצה לומר לכם, מי שעכשיו יושב לספר, תראו, אנשים שמספרים חוויות קשות, פתאום הוא התחיל לפרץ בבכי, שהוא לא התפרץ בבכי כזה, אפילו כמו שזה קרה לו. אתם יודעים למה? הוא לא הבין מה קרה. עכשיו שהוא מספר, הוא מתחיל לחוות בדיוק את מה שקרה לו. לפני זה הוא לא הבין מה קרה. הוא רק עכשיו מתחיל להבין מה היה שם. רבותיי, תדעו לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, למען תספר באוזלי בנך, תדעו לך שאתה מספר, זה לא בשביל הבן שלך, זה קודם כל בשבילך. כי אפילו שראית ניסים במצרים, אתה עדיין לא מבין מה ראית. כשאתה תספר ואתה תדבר, אתה תאמין. ותראו כמה שבלכות ליל הסדר יש לנו הלכה שאומרת שאדם צריך לספר ביציאת מצרים. זו המצווה של ליל הסדר. יש לו בן, הבן שואל, הוא עונה, אין לו בן, בת, אין לו בת, הוא ואשתו, חבר שלו, ואם אין אף אחד, אומרים חז"ל, שואל מרן בשולחן ערוך, שואל את עצמו ועונה לעצמו. איזה יופי. מה נשתנה הלילה הזה מכל הללות? מה אתה אומר? אתה מסתכל מהחלון, אתה אומר, בואי נה, חולה נפש. לא נורמלי, אבל בואי נה, כל הדתיים ככה שרוצים. והוא עונה, עבדים היינו, בואו מצרים. זה השתגע לגמרי. אני אמרתי לכם, זה מזכיר לי שהייתי ילד, היה סרט בטלוויזיה שקראו לו מסביב לעולם ב-80 יום. היה מדרוב אחד שמה, שהיו קוראים לו מיסטר פיקס, אז הוא היה מדבר עם עצמו, יש מיסטר פיקס? לא מיסטר פיקס, הוא היה מדבר עם עצמו, נה, שואל, הוא מקשר, הוא מתרץ, הוא מוטיב לרופאי, זה לא נורמלי, תגיד לי, אתה לא נורמלי? מה אתה שואל את עצמך, עונה לעצמך, מה זה נותן? רבותיי, תבינו, חז"ל שאמרו לעשות, הם אמרו שתעשה כי זה עובד. אתה מדבר אפילו עם עצמך, ואתה תסביר לעצמך, ואתה תשאל ותענה, אתה מתפעל, ותדעו לכם, אדם מתפעל משאלות. שאלה זה דבר נפלא. דוד המלך בתהילים אומר, שיר למעלות. שא עיני אל ההרים, מזמור כל כך מוכר לכולם. אני חושב שכמעט אין יהודי שלא מכיר את המזמור הזה. נפגש בו בחיים שלו בכל צעד ושעל. הוא לא יודע כלום, הוא מחכה, שיר למעלות, זה מה שיש לו בראש. זה המזמור הכי שגור על לשונם של בני אדם. כמו שמע ישראל. שיר למעלות. שא עיני אל ההרים. מאין יבוא עזרי? אני לא מבין את דוד המלך. תגיד לי, דוד המלך לא ידע מאין יבוא עזרו. תשאל ילד, מה יהיה? מה יענה לך? השם יעזור. ילד, דוד המלך לא יודע את התשובה? מאין יבוא עזרי? ואז הוא עונה, עזרי מאמא השם, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צינך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. מה היה כאן? אתם יודעים מה זה? דוד המלך לימד אותך, שאתה בבעיה, תשאל את עצמך, מי יכול לעזור לי עכשיו? תדבר עם עצמך. תענה לעצמך תשובה. מה יהיה? עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אמונה קונים עם דיבור. האמנתי כי ידבר. אם אתה תתרגל לשאול את עצמך בכל מצב שיש לך בחיים, מי יעזור לי? שאל בכל, אל תהיה כגונב דעת עליון. למה אם אתה שואל בבטן, אז אתה שר אומר, רובן יעזור לי, שימון יעזור. מי? ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. אתם יודעים מה פירוש המילה ארור? שלא תדעו בחיים שלכם. ארור זה אחד שכל מה שהוא עושה מקולל, כלום לא מצליח. ארור הגבר אשר שם, במי אתה בטח? בבני אדם? החולה בא למד, אתה מאמין בו, הוא לא יודע מי יעזור לו,
הוא הולך אליו. במי אתה מאמין? בבני אדם? הוא לא יכול לעזור לעצמו. הוא בעצמו מלא בעיות כרימון, וזה הולך אליו. אתם יודעים, כבר אמרתי את זה, אני אומר לכם פעם, שמעתי את זה מרן הרב עובדיה, אומר, שפעמים אנשים אומרים, אתה נתת דרשה עכשיו לציבור, ומה איתך? אתה מתוקן שאתה עכשיו אמרת את הדרשה? אמר הרב, אמר על זה משל, המגיד מדובנה, רבי יעקב קרנץ, עליו השלום. היה מגיד, פעילי פלאות, המשלים שלו זה להתעלף. אין משהו שלא היה עליו משל, למגיד מדובנה. עד כדי כך שפעם שאל אותו הגאון מווילנה, אמר לו, תגיד לי, על כל דבר יש לך משל? מה זה על כל דבר יש לך משל? אמר לו, אם שואל לך משל, למה הדבר דומה? אמר לו, מה המשל? אמר לו, יש אחד, לוקח חץ, יש שם המטרה, נכון? 190, 80, נכון? יורה, יש אחד, לא פוגע אפילו באפס. השני פגע ב-80, 100, 100, בואי נתראה, איך אתה עושה את זה? איך אתה פוגע? אמר, נגיד לך את האמת. אני קודם כל שם את החץ, אחרי זה אני עושה עיגון מסביב. אומר לו, אני שם את החץ, אחרי זה עושה את המשל מסביב. כך הוא אמר לו. אמר לו, תגיד לי, גם על זה יש לך משל, השם יעזור. גם על זה אני אגיד לך משל. כל משל. רבי יעקב מדובנה זה היה פלא פלאות. הוא, רבי יעקב קרנץ, אומר ככה. מעשה בחולה אחד שבא לרופא. והוא אומר לו, תטפל בי. הרופא מסתכל עליו, אומר לו, תשמע, אתה חולה, יש לך מחלה כזו, כזו, צריך. מסתכל על הרופא, אומר לו, בוא נה, אתה נראה יותר חולה ממני. אתה ממש חולה, אומר לו, נכון. אז מה אתה מרפא אותי, תרפא את עצמך. אומר לו, אתה צודק, אני צריך לרפא את עצמי, אבל אין לי כסף. בשביל זה אני מרפא אותך, שתביא לי כסף ואני אקנה תרופות לעצמי. אז הוא אומר אותו דבר, בן אדם שאומר מושר, זה לא רק לציבור, זה חודר אליו. תורה זה נכנס לבן אדם עצמו שמדבר, אתה מדבר, זה לא אתה מחזק אותו, אתה מחזק את עצמך. אין דבר כזה לחזק אחר. אוטומטית שאתה מדבר, האמנתי כי ידבר. זה חלק מהמציאות שלך. זה צריכים לדעת רבותיי, יסוד. יסוד היסודות רבותיי זה לדבר. בתורה שלנו זה בדיוק הפוך לאבדי מיליארדי הבדלות. מהנצרות ומהאסלאם שם לא מרשים לשאול שאלות. מישהו שמע פעם את הסיפור של הגרף פוטוצקי, אני ודאי לא אכנס אליו עכשיו. סיפור ארוך וענק, זה היה בתקופת הגרא, גאון רבי יהודה בווילנה עליו שלו, על אותו גרף פוטוצקי שהוא היה בן למשפחת רוזנים, והוא הלך והתגייר, ובנצרות מי שמתגייר הורגים אותו. הוא היה ילד אמיתי. הוא שמע את השטויות של הנוצרים, הוא שאל אותם שאלות את הכמרים, את הארכיבישוף, קרדינל, קרצייה, כל המשוגעים האלה. אז הוא התחיל לשאול אותם שאלות, אז הם התחילו לענות לו שטויות, או שאומרים לו, תשאל שאלות. אז הוא הבין שזה חרטה. הוא הלך והסתובב, והיה אצל האסלאם, והיה אצל כל הדתות, כולם שטויות. עד שהוא קלט יהודים, והוא הגיע לבית של הגאון מווילנה. התחיל לדבר איתו על תורה, הוא התעלף. מה זה? איזה תשובות? והרב אמר לו, תשאל, תשאל. אומר, זה המקום הראשון שאמרו לי לשאול שאלות. כולם סתמו לי את הפה. אפשר לשאול? אומר לו, ודאי. זה התורה שלנו. תפתח את הגמרא, כל שאלות תשובות. תראו כל הספרים, שוטים. מה זה שוטים? לא השוטים של אלה שבאים לדופקים את הכוס ודופקים בשתייה. לא השוטים. שוט זה ראשי תיבות שאלות ותשובות. רוב הספרים, ספרי הלכה, תראו שוטים. שוט יביע עומר, שוט יחווה דעת, יש שוט של הבן איש חי, שיש לך... מי לא כתב שוטים? אצל הספרדים זה היה בערמות. יש שוטים של, גם של אשכנזים, השוט בדורות האחרונים ובדורות הראשונים. אם יש לך היום בימינו את השוט של הרב ווזנר עליו השלום, שוט שבט הלוי, אין סוף. שאלות ותשובות. כל התורה בנויה מהיסוד הזה. שאלה... מי שלא מבין מה פירוש המילה שאלה, מלשון משאלה. אם תראו בגמרא איך קוראים לשאלה, איבעיה להו. מישהו יודע מה זה איבעיה? נצרח. נצרח להם. שאלה זה משאלה. יש לי משהו שמציק לי, אתם יודעים, זה כל כך מציק שיש לך שאלה, ושאתה שומע תשובה, איזה יופי. אין שמחה כהתרת הספקות. וואו! זה הרבה יותר יפה ששאלה ותשובה, זה הרבה יותר נחרט בזיכרון. בשביל זה דוד המלך שואל שאלה. בשביל לחזק את האמונה ולחדד אותה. תגיד לי, במצב כזה מי יכול לעזור לי? אח שלי, רק אחד. עזרי מי עם השם. תדע לך, אף אחד לא יכול לעזור לך. רבותיי, תדעו לכם, אם אדם סומך על בן אדם אחד בעולם, על משהו אחד בעולם, חוץ מהקדוש ברוך הוא כותב חובות הלבבות בשער הביטחון,
הרי זה פנה לדרך המקרה, אומר לו, כשבחור, אתה מאמין בטבע? להתראות, תסתדר לבד, אני הולך. עוזב אותו הקדוש ברוך הוא למקרה הטבע. אבל אם אתה אומר לעצמך ככה, אין עוד מלבדו, אף אחד בעולם לא יכול לעזור לי חוץ ממך ריבונו של עולם. אף אחד. עכשיו הקדוש ברוך הוא מגיע אליך. כשהוא מגיע, או-הו, על איזה ישועות מדובר כאן. רבותיי, צריכים לדעת שאמונה קונים על ידי דיבור, ואמונה מקנים לילדים על ידי דיבור. כשאתה מספר לילד, הילד בפרט שהוא שומע את זה מאביו, יש לזה כוח גדול מאוד, כי הילד מאוד מאוד מעריך את אבא שלו. בשביל ילד, אבא זה הדבר הכי גדול עלי אדמות. אני זוכר שהייתי בגן, אז כל אחד הילדים הגן בפנטזיות שלו, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. תראה, אבא שלי עובד בגן החיות, אני אביא את כל החיות, אבא שלי יביא אותם שיוכלו אותך. הוא בטוח בזה, שאבא שלי יביא את החיות ויוכלו אותך. והוא, אבא שלי עובד במשטרה, יביא את כל השוטרים ויהרגו אותך עם הרובה שלהם. אבא שלי, אתה מסתכל בסוף, תראה איזה אבא יש לו. הוא נופל. אבל הוא בטוח שאבא שלו הכי חזק. לא משנה שיש כאלה אבות, ארבע אבות נזיקין, השור, הבור, המבעי והעבר. אבל הוא לא מעניין אותו. אבא שלו מבחינתו הכי חזק בעולם. רבותיי, מבחינתנו צריך לדעת, זה לא דמיון. יש לנו את האבא הכי חזק בעולם. יש לך מאחוריך את מי שאמר והיה העולם את הבורא יתברך. אני שומע אנשים מדברים, אני שומע שטויות. מה יהיה ואיך יהיה, ואם יהיה מלחמה ומה... בוודאי שצריך לפחד מהעבירות. אבל רבותיי, אסור לנו לפחד מאף אדם בעולם, משום בריאה עלי האדמות. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, תוצאה, והיה אדוני מבטחו. זו תוצאה ברורה. אם אתה בוטח, תדע לך שמיד הקדוש ברוך הוא בא, אומר, הוא מאמין בי, אני איתו. כל אשר יקרא בשמי ימלט. רק קראת בשם השם וזרקת עליו יאהבך, כתוב במדרש, שאפילו אדם רשע, כיוון שהשליך יאהבו על השם, אומר שבחור, אני חייב לעזור לו. זה שכר של האמונה שלו בי. זה לא קשור מי הוא. זה קשור למי הוא פנה. פנית? אני כאן. לא קשור למעשים שלך, קשור לכלום. ולמען תספר באופני בנך ובן בנך. אתה צריך לספר לילדים שלך. כמה גדול השם. וכמה הייתה גדולה האמונה של עם ישראל מצרים שלא היו רואים להיגאל. הם פנו אל השם ויצעקו בני ישראל אל השם. צעקו? אליך זעקו ונמלטו. רבותיי, זעקו ונמלטו. בטחו ולא בושו. רבותיי, מי שבוטח לא מתבייש. מי שזועק לא, הוא נמלט. צריכים לדעת, רבותיי, ולהפנים את זה לעצמנו. השכם והערב, כי אמונה הולכת ודועכת. תרצה, לא תרצה, אמונה לא מחזיקה. אין דבר כזה. קניתי אמונה, זהו, יש לי אמונה. תפסיק לדבר על אמונה. תפסיק להזכיר את שם השם, ברוך השם, בעזרת השם, השם יעזור. תפסיק לחשוב אלוקות וכל הזמן לחשוב, זה קרה לי בגלל זה. היה איזה אברך אחד, שפגש אחד מגדולי הרבנים באמריקה, הוא סיפר לו שהוא ממש מסכן, שהוא עובר צרות צרורות, שהוא צריך חתן ילדים, ובקושי יש לו פרוטה לפורטה, והנה הוא חסך כסף. הוא חסך כסף, הוא חסך 70,000 דולר. כדי לחתן את הילדים, הוא השקיע את זה במניות, והמניות נפלו, ולא נשאר לו מזה כלום. זה היה בזמן שהנפלט של הבורסה. הוא אומר לו, הרב, אם זה לא מספיק, אחרי זה בא אליי איזה מישהו, ביקש ממני, היה נראה לי בן אדם נאמן, ביקש ממני הלוואה 7,000 דולר. נתתי לו, היה 2,000 אצלי, נתתי לו 2,000, והלוויתי מגמח עוד 5,000 בשביל לתת לו הלוואה, והוא נעלם, ברח. תגיד לי, מה יהיה? מה יהיה? יש לי בעיה, הצהרה צרורה, סובל. כך סיפר הרב משקובסקי. טוב. אמרו, תראה, אני לא יודע לענות לך לשאלה הזאת, אני בטוח שהכל מעט השם והכל לטובה, ואני לא יודע לענות לך לשאלה הזאת, אני אשאל את הרב שטיינמן עליו, שלום. אני אכנס אצלו ואני אשאל בשבילך את השאלה. אני נכנס לרב שטיינמן. הרב שטיינמן היה חד. וואו. האמונה שלו הייתה בוערת כמו להבות אש. זה משהו לא נתפס בכלל. לא נתפס. אמרתי לכם, פעם בא לרופא. הוא היה בן 99, נפטר בגיל 103. 99, הרופא בודק אותו, גבל, אוי ואבוי, אמרו לו, מה? מה קרה? מה קרה? אין משהו אחד תקין בגוף שלך.
יש לך סוכר, יש לך מלח, יש לך אבקת כביסה. אל תשאל מה אין לך בפנים. לחץ דם, הלב לא תקין, הכליות... איך אתה חי? אתה חי בנס! מכירים את החיוך של הרב שטיינמן? אומר לו, גם אתה. אני חי בנס, כאילו איך אתה חי. לא, גם אתה. הרב שטיינמן זה, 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 זה לא אמיתי. הוא ניגש לרב ומספר לו, הרב שומע. הרב אומר לו, אוי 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 אוי, אנשים חושבים שהשם אויב שלהם. אומר לו, אוי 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 אוי, אנשים רואים את הקדוש ברוך הוא, היה השם כאויב. אוהב נתאפך להם באויב. אומר לו, תגיד ליהודי הזה שלא יפסיד כלום. תראו איזו הסתכלות. בראש השנה, $77,000 האלה בכלל לא נגזרו לו. לא נגזר לו שיקבל אותם. נתנו לו אותם כדי לקחת לו אותם. ואני אסביר. שם בסיפור הוא לא העריך, אבל אני אסביר. הגמרא אומרת, שימו לב למילים. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. שואלת הגמרא, מה זה כי לעולם חסדו? אומרת הגמרא, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, שגובה טובתו, חובתו בטובתו. מה הפירוש? אומרת הגמרא, עשיר בשורו, עני בסיו, אלמנה בתרנגולתה ויתום בביצתו. מה אמרתי? לא יודע, בוא נבדור. העשיר, כשהשם רוצה להניש אותו, לוקח לו את השור. העני בסיו, לוקח לו את השה. אלמנה לוקח לו את התרנגולת היחידה שהייתה לה, וליתום נשאר לו ביצה אחת, גם אותה שומר לו. רחמנות, איפה רחמנות? טמבל, אתה לא מבין כלום. ברור עולם רצה להניש אותו, מגיע לו עונש. הוא היה צריך למות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לא מגיע לו גם ביצה ליתום הזה, נותן לו ביצה, ואחרי זה שובר לו אותה. תגידו לי, אם השם לא נותן לו את הביצה, גם לא הייתה לו ביצה מההתחלה. הוא היה צריך למות. מה עושה? נותן לו ביצה ושובר לו אותה. משל, למה הדבר דומה? פעם מרן הרב עובדיה אמר את זה, כשהוא דיבר על ימים הנוראים, על מה זה 13 מידות של הרחמים. שם כתוב, ורב חסד ואמת. אמת? היא מלא, אמת זה דין. אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת, אמת זה דין. איך זה 13 מידות של רחמים, איזה רחמים? דין זה רחמים? דין ורחמים שני הפכים. דין זה דין, אולי קוף דנטר, עשית טעות, תשלם. ורחמים זה רחמים, יאללה, לפני משורת הדין, יאללה, סע. איך ואמת? מה רב, משל למה הדבר דומה? נהיה כמו אגב בגין דדובנה. משל למה הדבר דומה? מה רב? היה איזה מלך אחד, היה לו אויב, אוהב מאוד מאוד גדול. והמלך שמע שהאוהב הזה עשה טעות. המלך חייב מלך משפט יעמיד ארץ, הוא לא יכול לעשות צחוקים, לעשות איפה ואיפה. אז הוא אמר, כזה דבר, כנס, $500,000. ברור? כמעט מת. כמעט מת. מה עשה המלך? אחרי זה, תשמע, זה האוהב שלי. אני מבין, קלטתי מה היה פה, עשה טעות. אפשר להעלים עין, אבל זה בן אדם שהוא מקורב למלכות וטעות אצלו, אסור שתהיה. אמר לאחד העבדים שלו אחרי זה, קח את התיק הזה, יש פה $500,000, זרוק לו את זה לבית, לתוך המרפסת ותברח. הוא שילם $500,000 או לא? כשהוא ייתן את $500,000, הוא צריך לפקוט? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? עוד סיפור. היה פעם מלך אחד שהולך ביער. מה היה? היה איזה בן אדם אחד שהלך למדינת הים לעשות כסף. נסע לחוץ לארץ, לעשות כסף. משפחה שלו, מצב שלו לא היה טוב. הלך. ובאמת העיר הצלחה העיר על אופנים. בתוך שנתיים הביא כסף, סכום יפה מאוד. סכום יפה שאפשר לחיות בו שנים. הנה רבותיי, הוא יוצא מהספינה, כולו שמח וטוב לב. יש לו תיק מלא, חביבי, על הכיפק. הוא מגיע ליער, הוא צריך לחצות את היער והוא... אבל לא יכול להיות, הוא עייף מההפלגה, רבותיי, זה לא הפלגה של היום, זה 6 חודשים בשמן נמור, 6 חודשים במסיימים אתם רוכי האנשים, שם אתה יכול לעשות 8-9 חודשים, ואתה לא יודע גם אתה חוזר. יעלו שמיים, ירדו תרמות, נפשם ברעת התמוגג, יחוגו ויענו כשיקור, כל חכמתם תתבלע. זה גיהנום זה, זה גיהנום. זה מברך ברכת הגומל, יורדי הים באוניות, אף אחד לא יודע אם אתה חוזר. זה לא ספינות כמו של היום, זה ספינות, השם יעזור כמו קליפה של אגוז על פני המים. בקיצור, הוא חזר, ויש לו כסף, גם חי, ברוך השם, וגם כסף. אז הוא באמצע היער כבר לא יכול לצעוד יותר. הוא בא לישון ביער,
עם כל הכסף הזה. מצד שני, הוא לא יכול. מה עשה? חיפש איזה מקום סבוך קצת עם, עם, עם הסבים ועם העצים, הסתתר בפנים, שם את התיק וישן על התיק. מי ייקח בתיק? השודדים עקבו אחר. כשהוא ישן, פתחו את המזבדה מעט, לא הוציאו אותה, שלא ייפול לו הראש, הוא ירגיש. קחו את כל הכסף, רקנו אותו, סגרו והלכו. זה קם. שאתה בא, שמו התיק פה, ברוך השם. מרים את התיק? מה זה? ועל יקל בית משקל. פותח, פותח את ידיך. מצורעת כשלג. אין כלום. הוא נתן צעקה, כל העצים ביער, אז ירננו עצי היער. כל העצים זזו. כל הגוזי קוקוס בעצים נפלו. כמו שיהודה נתן שהגה פרעה נפל מהכיסא, כל היער זז. אתם יודעים, זו צעקה שיוצאת מהלב, בן אדם עבד שנים, כל הכסף הלך בשנייה. כל היער זז, צועק! על המזל שלו, המלך היה באמצע היער בצייד, שומע את הצרכם, מה זה? תעלו להגנה, בואו ניסע את שם, נראה מה זה שם. מגיעים, רואים בן אדם, עומד צועק! והמלך, מה יש לך אתה? מה אתה צועק? בוא לפה! מה קרה? אדוני המלך, שדדו אותי, מה קרה? אני באתי להשתיר, תרגע, תרגע, אני לא מביא כלום, תרגע, תשתה מים, תשטפו לו את הפנים, תרגע, עכשיו תספר לי, אני עשיתי, וחזרתי, ונשנתי פה, גלבו לי הכל, כמה כסף היה לך שם? אדוני המלך, 250,000 דולר, טוב, תשתוק כבר, תשתוק, תפסיק לזה, נתנה עלייק בקולה, כן סנטי, אכלת לי את המוח, תרגע, אמר לרחב שלו, פתח מאחורה, פתח, את האוצר שלי שם יש, יש את הטבעה, סתן לו 250,000 דולר. תודה רבה, אדוני המלך, תודה, נתנו לו את זה. עכשיו, טומטם, מה אתה מוכר עכשיו? לא, אני חושב, אדוני המלך, אם לא היו גונבים את ה-250,000, ביחד עם 250 חיי, אני 500 עכשיו. אבל כמוך. אלא אתה השתגעת, אם לא היו גונבים לך, לא הייתי מביא לך. אז אנשים עושים חשבון. 250 עד 250, מי אמר לך לעשות חשבונות? העולים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. מה אתה מבלבל את המוער? רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא רוצה שיהיה לך, לא יהיה לך. אז הוא נותן לאדם לפעמים אקסטרה, כדי שיהיה לו מאיפה לקחת. תראו כמה הוא טוב. גובה חובתו, בטובתו. מי נתן לך את השור, אדוני העשיר? השם? הוא נתן, והוא לקח. השם נתן, השם לקח. יש עם השם בברך. הוא טוב או לא טוב בבורא יתברך? טוב, הוא מתאים. אבל מה האדם רואה? מה עשית לי? אני? אני עשיתך הכי טוב. אומר הרב שטיינמן, דע לך, בראש השנה לא נגזר עליו ה-77,000. הוא לא צריך לבכות בכלל. היה הרב מבריסק. הרב מבריסק, הוא היה גאון גדול, הרב סולובייצ'יק. והוא, היה לו ירושה של בניין שלם. בניין שלם, שווה און עתק. וכל הזמן אמרו לו, תמכור את זה, תמכור את זה, והוא לא מחר. ואחרי זה המחיר האמיר שחקים, הוא בא למכור בדיוק, התחילה מלחמה. הוא היה אצל עורך דין ורצה למכור, התחילה מלחמה והוא ברח. ברח. אחרי המלחמה, הוא חזר. הביא קונים, והמחיר עוד יותר נהיה יקר אחרי המלחמה. הביא קונים, בא אצל העורך דין הזה. אומר לו, יא חביבי, הבאתי קונים. קונים, אדוני הרב, אני התחתיי, אני מזכיר היום, תראה איזה עז פנים. אני כבר מכרתי את הבניין שלך. מה? כן, אני זייפתי את החתימה שלך, ומכרתי את הבניין שלך לאנשים אחרים. וגם אני מצטער, אין לי שקל לתת לך, אין לי אפילו לא אגורה לתת לך. מה מישהו אחר עושה לו? אומר, אתה רוצה, תסגיר אותי לשלטונות, תקחו אותי לביצוע. הרב מבריסק הסגיר יהודי יהיה מלשין, חס ושלום. הלך הרב שבור לביתו. למה? הוא רצה להוציא את הכתבים, הוא רצה לפתוח את הישיבה, אין לו פרוטה לפרוטה. ישב ועסק בתורה. בוא היה בצער גדול. תלמידים שראו אותו בצער. אחרי שעברו מזה שנתיים, שלוש, הרב מבריסק היה יושב ועוסק בתורה וכל כולו כמו יש להבה. פתאום יום אחד, באמצע הלימוד, שהיה בסערה של הלימוד, בסערה של השיעור, דפק. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם זוכרים את הבניין הזה שהיה לי? מי יכול לשכוח? כזה, כזו עקיצה? עוקץ והנעקץ והמזבח.
אפשר לשכוח עקיצה כזאת? זה עקיצת המאה. ואללה, תפס דרה ועשה ממנו, כשכבל עשה ממנו. אתם יודעים, בבני ברק מספרים שמסכנים, אתם יודעים, מסכנים, אברכים חרדים, הם תמימים, אנשים עוטים עליהם כמו אייטים. אתם לא יודעים כמה עקיצות יש, הם אומרים שהשנה האחרונה לבד בבני ברק עשו עקיצות לחרדים, לאברכים, ב2 מיליארד. אתם יודעים כמה עקיצות? מסכנים חוסכים מפת לחמה לקנות לילדים שלהם, בא מישהו מציע עליהם ב100,000 שקל, דונמים, ואת תשאל, לא דונמים, לא מונמים, הבן אדם נעלם, אין כלום. אתם לא יודעים כמה, אתם לא מבינים מה הולך. וואו, פחד, פחד. אדם לא צריך להאמין לכל אחד. אתה לא מבין במשהו? תתייעץ. הגמרא אומרת, עד כדי כך, מסכת קידושין, אפילו תלמיד חכם שהולך להתחתן, ייקח איתו עם הארץ. למה? אומרת, אמרה, עם הארץ מבין בנשים. תלמיד חכם לא מבין בנשים. קח אותו איתך. הוא יגיד לך, היא יפה, היא חולה, יש לה אפילפסיה, יש לה קדחת, יש לה חרחור, יש לה דלקת, לא יודע, חרבה, אתה לא יודע איפה היא באה. הוא יגיד לך, אתה לא יודע כלום. אישה טובה, אישה טובה. איזה טובה, בא, בא, אתה רואה, פתאום מוציאה את היד, מוציאה את היד השנייה, מוציאה את העין. איזה חלקים, הוא רואה, השם ירחם, ישמור יציל. אני מי נפלת, משוגע. קח בן אדם שמבין בזה. אתה לא מבין בנדלן, מה אתה מתעסק? כל שאינו יודע בטיב גיטין וקידושין, אל יהיה לו עסק עם הם. כל דבר שאתה לא יודע, אל יהיה לך עסק איתו, לא יודע. קח איתך מישהו שמבין, תתייעץ. מה אתה קופץ? בקיצור, רבותיי, הרב מבריסק באמצע השיעור דופק. אתם זוכרים את הבניין שהיה לי? מי יכול לשגוע? אומר להם, אני אגיד לכם משהו. אתם רואים את הכפתור של החולצה הזה? אני מרגיש שהבניין הזה שנעלם לי, זה בדיוק כמו כפתור חולצה שנפל לי. אותו דבר. איך זה יכול להיות, הרב? זה מיליונים! אני לא יודע אם זה לא מיליארדים אפילו. זה סכום עשיר! אמר להם, אני אגיד לכם איך. אני כבר במשך השנים הללו, כל הזמן דבוק בספר של חובות הלבבות בשער הביטחון, והספר הזה נתן לי להבין ולהרגיש שלא חסר לי כלום. ואני לא מרגיש שום חיסרון ושום דבר, ואני שמח ואני מודה. כשאדם קונה ביטחון, רבותיי, זה במקום ציפרלקס. זה במקום, אני יודע מה, כל מיני כדורים פסיכוטיים וכדורי שינה שאנשים לא נרדמים בלילה. כשאתה תקנה אמונה וביטחון, תדע לך שאתה תהיה בן אדם מאושר. רבותיי, תראו לי באיזה חנות אפשר לקנות עושר. פה אח שלי, מוכרים סמים, אתה נהיה... עולה לעליונים ישר, עלית על מרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם. זה מאושר? זה חולה. זה הכדורים הפסיכוטיים הכי חמורים שיש בעולם. סמים, כל מיני אישונים למיניהם וכל מיני סמים למיניהם, זה הגיהנום בעצמו בעלי אדמות. אלכוהול, בריחה ממציאות, זה הגיהנום בהתגלמותו. זה סם מחמם בהתגלמותו. אתה בעצמך שלב, בלי שום דברים נלווים חיצוניים, ואתה שולט במוכחה, ואתה לא מסתול. אחי, אתה סחי, אחי. סחי, מחי. פעם ראיתם, פעם אחד אומר לרב, הרב, אתה סחי? איזה סחי, מחי. תגיד, הם שוגע. הרב עובדיה עליו שלום היה סחי? הרב שטיינמן היה סחי? הרב שח? הרי זה היצנות להגיד את זה. יש דבר כזה? שאנשים האלה מעמדים דעת ברצונם? מרצונו זורק את דעתו לפח? אין דבר כזה. רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד. להיות מאמין זה להיות כמו משוגע. מה הוא אומר? אני אסביר לכם. תגידו לי, מי הבן אדם הכי מאושר שאתם מכירים על אדמות? אתם יודעים מי זה? משוגע. אתם יודעים למה? משוגע אף פעם לא עצור. תגיד לו, יש מלחמה עכשיו בצפון. אבא שלך מת. אמא שלך מתה. הוא לא יודע כלום. הוא לא מבין מה אתה רוצה. מי אמר שלהיות חכם זה להיות מאושר? שיקר אותך. הגמרא אומרת, כתוב בפסוק שמו שלמה מלך אומר, יוסיף דעת, יוסיף מחוב. כמה שאתה יודע יותר, כואב לך יותר. נו, אבל אנחנו רוצים להיות חכמים. התורה מלמדת להיות חכמים. רק העם חכם ונבוא הנרגוי הגדול הזה, לומדים תורה, נהיים חכמים. נו, אז איך אפשר, בנו שלום, זה שתי הפכים. בצד אחד אתה אומר להיות חכם, בצד אחד אתה אומר להיות מאמין. אמונה זה לא חוכמה, זה מעל השכל. וחוכמה זה לא אמונה. חוכמה זה הבנה, זה ידיעה, זה לראות, זה להבין. אמונה אין שכל. אמונה? פרה אדומה. תאר את התמאים, תמא את התיאורים. מי שנושא את מי החטאת, תמא. ומי ש...
כתוב מזה, המזה לא נטמא. מזה רש"י, חז"ל אומרים, רש"י מביא את זה שם, שזה שיעור הזעה. אז הנושא את מי החטאת נטמא. ומי שמזים עליו נטהר. תגיד לי, איך זה יכול להיות? המים האלה מטמאים טהרים? אבל ככה חקקתי, זה רק גזרתי שתוק. פה זה האמונה. למה אסור לאכול חזיר? ככה, השם אמר. למה? ככה. למה אסור ריבוש התנז? מה יש בזה? סמר ופשתים יחדיו, שוע תבוי ונוז. נו, אז מה? מה קרה? מה יש לו בפנים? קינים? מה יש שם? אין היגיון. ככה חקקתי, זה רק גזרתי בינך רשות לערך הרעה. אז אמונה זה לא שכל. אז איך אתה אומר לי מצד אחד להיות חכם? אתה אומר לי להאמין. להאמין זה להיות פתי. להאמין. פתי מאמין לכל דבר. וחוכמה זה, אתם יודעים מה חז"ל אומרים על הפסוק? אדם ובהמת תושיע אדוני. שימו לב רבותיי מה אומר הפסוק. אנחנו אומרים את זה בשבת בצהריים, הללויה הודה אדוני בכל לבב, בסוד שרים ועדה, גדולים מעשי אדוני, דרושים בכל חפציהם. עוד והדר פעלו, מה כתוב בהמשך? אומרים חז"ל רבותיי, מה כתוב בהמשך? אדם ובהמת תושיע השם. אומרים חז"ל, מה זה? אלו בני אדם שהם ערומים בדעת. ערומים, שחם, חכמים מאוד. ועושים מעשיהם כבהמה. מה פירוש? הוא גאון גדול, הוא הרב עובדיה, הוא הרב סולובייצ'יק, הוא הרב שח, הוא הרב שטיינמן, הוא הגאון מווילנה. וכשהוא מגיע למעשה ההלכה, עם כל חוכמתו, הוא עושה את זה כי כך ציווני בוראי. למה? ככה. בלי שכל. זה כמו בהמה. זה אדם? עם כל המעלה של אדם, עם כל המשמעות המילה הענקית הזאת? אדם אל העליון? והוא בהמה. אני עכשיו לא מבין כלום, אני עושה כי השם אמר ולא בגלל שאני מבין. זה להגיע לדרגת אמונה. רבותיי, אני צריך לדעת שלהיות חכם זה דבר מעולה, אבל האמונה היא למעלה מהדעת, וזה תרתי משמע, למעלה מהדעת זה למעלה מהדעת, איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה, וזה למעלה מהדעת זה הרבה יותר גדול מדעת. כי מי שיש לו חוכמה ואין לו אמונה, זרוק אותו לפח. כי חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. כשזה מגיע לקטע של ניסיון בגוי, הביתה. וזה מה שהגמרא אומרת, מלמדת אותנו הגמרא, מה הגמרא מספרת לנו? שימו לב. אומרת הגמרא, מי ששומע את זה אומר, תעזוב נו, הרבנים האלה עושים פרוטקציות לדתיים. פרוטקציות לחרדים, פרוטקציות ליהודים, ודופקים את הגוי. שימו לב, אומרת הגמרא, אדם שאמר, הרי אני נותן סלע זו לצדקה כדי שיחיה בני. הבן שלו חולה, הוא לוקח צדקה ואומר, אני נותן סלע זו לצדקה, סלע מטבע. 10 שקלים אלו, 100 שקלים הללו, לצדקה כדי שיחיה בני. טוב. אם זה יהודי שאמר את זה, הרי זה צדיק גמור. ואם זה גוי אמר את זה, הרי זה רשע גמור. כבוד הרב, באמת, מה זה, לא מבין, מה, יש הנחות לדתיים, הנחות לכל יהודים, מה זה הקטע? או צדיק או רשע, מה ההבדל? תשמעו מה הגמרא עונה. אומרת הגמרא, יהודי שנתן צדקה בשביל שיחיה בנו, ובסוף לא חי בנו, יש מצב שהוא אומר, לחבל שנתתי צדקה, אלא לא עזר כלום. יש דבר כזה? אומרת, אמר גוי שנותן צדקה, והבן שלו לא חי, מקלל את היום שנתן את הצדקה. לכן בשבילו זה חטא גמור. יהודי נותן צדקה בשביל שיחיה בנו זכות המצווה, אבל הוא לא מתחרט על המצווה לעולם. גוי, כן. שימו לב, שלמה המלך מתפלל כשהוא בונה את בית המקדש. ספר מלכים, שלמה המלך בונה את בית המקדש. וואו, איזה עסק ששלמה המלך בונה את בית המקדש. איזה כיור בונה שם, 2,000 בתי אחיל, 14 בקר, יושב ל... וואו, מי שמסתכל שם על המבנה זה להתעלף. וכשהוא כבר פותח את בית המקדש ועושה שם חנוכת הבית, הוא עומד מול בית המקדש והוא קורא על ברכיו. הוא לא קם מהקריאה שלו על הברכיים עד שהוא מסיים את התפילה. מה הוא מתפלל? שכל אדם שיבוא להתפלל אליך בבית הזה, ריבונו של עולם, אתה תשמע השמיים. זאת אומרת, תקשיב לתפילה שלו. אם זה יהודי, שימו לב איזה, איזה איפה ואיפה, לכאורה, חס ושלום. אומר, אם הוא זה גוי, כל מה שיבקש, תן לו. ואם זה יהודי, אם הוא מגיע לו, תן לו, ואם לא, אל תיתן לו. וואלה, שלמה, אתה לא איתנו? וואלה, הוא איתם. איזה בוגד. הלך עם החשבלה. אני לא מאמין, הרב הזה, שלמה המלך החכם, הוא מתפלל להם שישים מקבל תפילתם ואת שלנו, הוא תלוי אם אתה צדיק או לא. מה זה? אתם יודעים מה אומרים חז"ל? רש"י במקום, וזה חז"ל. אומר רש"י, דע לך, שלמה המלך ידע
שיהודי יקבל כל מה שהוא רוצה בבית המקדש, הוא לא יחזור בתשובה. לכן, הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, אם לא מגיע לו, אל תיתן לו. וכשהוא יראה שלא נותנים לו, הוא יבין שהוא לא בסדר, הוא יחזור בתשובה. אז אתה חייב יקבל כל מה שהוא רוצה, אז הוא שיהיה חמור. אז תן לו מכות, שלא יקבל. יחזור בתשובה, יקבל. אבל גוי, אם לא תשמע לו, תדע מה הוא יגיד. עזוב, נו, הבית הזה סתם. לא, באתי, לא קרה כלום, לא קיבלתי ישועה. לאבא לזה, תן מה שהוא רוצה, תן לו, תן לו את הטמטם הזה, שיצא, יגיד, וואי, השתבח שמך לעד. אתם הבנתם מה ההבדל בין יהודי לגוי? יש אמונה או אין אמונה? לחיות אלוקות? איפה האלוקים היה בשביל לאוקטובר? איפה האלוקים היה בשואה? איפה האלוקים היה פה? ואיפה הוא היה שם? ואני תמיד שואל שאלה אחרת. כל אלה ששואלים את השאלות האלה, איפה האלוקים היה, שימו לב, החזוני שאומר, מי שמאמין, אין לו שאלות. ומי שלא מאמין, לא יעזרו לו כל התשובות. איזה מילים של החזוניש. מי שמאמין, אין לו שאלות. ומי שלא מאמין, לא יועילו לו כל התשובות. זה אין לך תשובות? עוד איזה שאלה. הרי גם ינהל לך, אתה תבבל את המוח. כי אתה לא רוצה להאמין. לא יחפוץ כסיל תיבונה, כי אם בהתגלות ליבו, הוא רוצה לחיר את הקשבה לו. אז נובח. כן, נובח, הרכבת נוסעת. כל בסדר. אני שואל שאלה פשוטה. תגידו לי, כל אלה ששואלים איפה היה האלוקים פה ואיפה היה שם, אני שואל אותם שאלה. וכשהאלוהים כן היה איתכם, האלוקים, הבורא יתברך כן היה איתכם, והצלחתם פה ושם, האם אמרתם זה אלוקים? כן או לא? בחיים לא. שמעת אותם אומרים ברוך השם, הדוס, זה הדתה. אז מה קרה פתאום שיש לך צרה, איפה היה אלוקים? יש לך אלוקים בכלל? לך יש אלוקים, יא אבל, יש לך אלוקים? יש לך דבר כזה? מה אתה מדבר על משהו שאתה לא מאמין בו? נו, איפה הוא היה? וכשהוא היה, מה אמרת? שהוא כן נתן לך את מה שרצית. שהוא נתן לנו מדינה. וכשהוא נותן לנו ישועות והצלחות. ופתאום נולד לך בן, והתחתנת והצלחת בפרנסה. אמרת פעם תודה? רק כשהוא חולה. איפה הוא? איפה הוא? אני במקומו מזמן מעלים אותך. אני במקומו מזמן סוגח את האף. לא יודע לך לנשום בכלל. אתה שואל עליו שאלות? אמונה? ביטחון? קרבת אלוקים? זה היסוד של יהודי. יודעים רק לבוא להתלונן? וכשהיה טוב אמרת שזהו? ידעת להודות? רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. צריכים לדבר אמונה. צריכים לחיות אמונה. צריכים לנשום אמונה. וצריכים להקרין אמונה. זה לא רק לדבר. זה לחיות אמונה. זה שהילד שלך ידע אבא שלי חי באמונה, הוא לא מדבר אמונה, אבא שלי חי אמונה. יש מצבים שקורים דברים, איך אני מתמודד, איך אני מתנהג, איך אני מגיב. צריך לחיות אמונה. רבותיי, זה חתיכת עבודה. אחד העבודות הקשות שבמקדש זה עבודת האמונה. לדעת לקבל דברים, לדעת לחיות, ולדעת שיש מנהיג אחד ומנהל אחד לעולם. גלנט לא מחליט. ביבי לא מחליט. אני יודע איך קוראים לזה ההוא, שכחתי את השם שלו. ביידן לא מחליט. אני יודע זה שבא מארצות הברית גם כן, איך קראו לו, הגיע לפה בלבל את המוח, עשה רעש. בלינקן, בלינקן. נשמע לי כמו חברה של בלנדרים. בלינקן. בלינקן הגיע לפה, עשה רעש, תנו להם, התחיל לנפוח. שמעתי את זה, לא שמעתי ברדיו, אבל מישהו סיפר לי, הוא אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. הוא אמר, אני חייב לך לדבר עם אבו מאזן, הלך לשם, אבו מאזן כילל אותו כלל אותו, ככה סיפרו לי. ובאו הערבים בחוץ לסוף, כנראה רצו לפרק אותו, ואל תשאל. תבין עם מי אנחנו מתמודדים. אבו מאזן, אבו אוזן, אבו אף, אבו טוב, אבו כינור, אבו אום. ימח האסמם, שונאי ישראל כולם. צד השווה שבהם שדרכן ללך ולהזיק. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני צריך לחיות אמונה. בלינקן לא מחליט. ביידן לא מחליט. רבותיי, אף אחד לא מחליט. אף אחד. ומלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. פועל ישועות בעל מלחמות. אני הבעל המלחמות. אני עושה מלחמות. אדוני יש מלחמה, אדוני שמו, שבוע הבא פרשת בשלח. מי עושה את המלחמות? הוא יתברך עושה את המלחמות. הוא זה שמחרחר... הוא התברך זה שמחרחר ריב בין האומות, וסכסכתי מצרים במצרים. איך כתוב שמה?
למכה מצרים בבחוריהם, כי עולם חסדו, מה אומרים חסדו, מה זה מצרים בבחוריהם? הבחורים יקו את המצרים. למה? אמרו, מכת בחורות מגיעה. מה, אתם לא אכפת לכם שאנחנו נמות? התחילו לחלע את המצרים. נהיה מהומה בכל מצרים. השם רוצה מסכסך. אתם יודעים, איך אנחנו אומרים בהגדה של פסח? והיא שעמדה, והיא, נכון? לעבוד. מה עמדה? שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. אלא שבכל דוב... מי עמד לנו? מי זה היא? אז זה התורה הקדושה, והיא שעמדה לנו ולאבותינו, זה השכינה הקדושה, והיא שעמדה לאבותינו, אמר האדמור, בזמנו היה אדמור מיללוב בבני ברק, עליו ושלום, זכיתי לראות את הפנים הקדושות שלו, הייתי אצלו בטיש, רבותיי, זה לראות מלאך אלוקים, זה איש שהיה חי את הבורא התברך, היה לו רוח הקודש מפחידה, מפחידה. אתם יודעים שפעם הוא נפגש עם הבבא סאלי? בציון של הרשב"י. הייתה צריכה להיות מלחמה קשה מאוד, בבא סאלי, והוא שמע, בבא סאלי שהוא מגיע, שהוא שמע, הוא נסע מיד, אמר לנהג, לוקח אותי לשם. עשו שבת יחד במירון, שניהם ישבו יחד בתוך החדר, נכנסו לחדר ביחד, השמש מסתכל, רואה שהם רק מסתכלים אחד על השני, לא מדברים מילה. במשך שעה וחצי ככה. יוצאים החוצה, שואל אותו אחר כך השמש, הרב, מה זה היה? אמרו, תדע לך שהייתה צריכה להיות מלחמה גדולה מאוד, ושתינו יחד דיברנו במוח, ועלינו לעולמות העליונים, וביטלנו את המלחמה. אמר לו, עכשיו תראה, יהיה כך וכך, לא זוכר מה היה, וכך היה. הם יקבלו שם פצצות, שם פצצות, ובישראל לא יהיה כלום. וכך היה. הוא היה מפחיד. האדמור מילא לו, אימאלה, מפחיד. אז הוא פעם אמרו לו, הרב, מי שזוכר בזמנו, לפני איזה 40 שנה, הייתה מלחמה בין עיראק לפרס. מלחמה בלי סוף. אמרו לו, הרב, יש מלחמה בין עיראק לפרס. אמר, יהי רצון ששתם יצליחו טוב טוב במלחמה. אמרו לו, למה הרב? מה פירוש? אמר להם, תראו, כל זמן שהם יריבו ביניהם, הם לא יבואו לישראל. איך שהם יפסיקו לריב ביניהם, הם יבואו לפה. בדיוק ככה היה, נגמרה המלחמה, עיראק באה עלינו אז במלחמת המפרץ. זוכרים? איך שהוא אמר? אמר, תדעו לכם, איך שזה יסתיים, הם יבואו על ישראל. ככה היה. אז אמר, ואיש עמדה לאבותינו ולנו. מה עמד לאבותינו ולנו? שמה? שלא אחד בלבד עמד לחלותינו, אלא כל דבר קמים על לחלותינו. עכשיו מה קורה? הם קמים ומתחילים לריב ביניהם. אין להם זמן בשבילנו, אז שיוכלו אחד את השני. כך אמר האדמור מיללוב. זה הפשט. רבותי, יש לנו אבא גדול, וזה סיפרתי לכם גם בזמנו, בזה אני מסיים. פעם רבי יהודה עם אבי שיץ המלך שאל אותו. מה זה רבי יהודה עם שיץ היה? בעל האורים ותום, בעל התומים, בעל יערות דבש, גאון עצום היה. אי אפשר לתאר את החוכמה של רבי יונתן אייבשיץ. אז הוא פעם המלך שאל אותו, תגיד לי, איך זה יכול להיות שהמשיח יבוא ויגבור על כל האומות? אמר לו, אני חייב להראות לך איך זה נראה. מה אתה תראה לי? הוא לא קרא לך. אמר לו, תביא לי 70 תרנגולים גדולים. גדולים. כל אחד ענק. ואחד יפרוח קטן. הוא אומר, בשביל מה זה? הוא אומר, תביא. שים אותם בחדר, שגור אותם. שים בחדר, סגור אותם. ואני אראה לך איך הקטן הזה, מפרק את כל השבעים האלה. ידעתי שהדתי עם קוקו, אבל עד כדי כך. שים. שים. שם. מה קרה? אמר לו, עכשיו אתה לא נותן להם לאכול שבוע. שבוע לא אוכלים. תנו לחיות לחיות. אין אוכל. לא נתן להם לאכול שבוע. אחרי שבוע, כולם שם רעבים, עצבנים. אמר לו, עכשיו שים אוכל. שם אוכל. התחילו התרנגולים לריב, זה דוקר את זה, וזה דוקר את זה. כולם פצועים, אף אחד לא אוכל, רק רבים. בום, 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 בום. עכשיו, הקטנצ'יק הזה, הפרוח מסכן, עומד בצד. אימאלה, יתנו לו אחד, מסכן, קחו לו את הראש. מתחבא בפינה. כולם על הרצפה שוכבים פצועים, אף אחד לא יכול לזוז. והקטנצ'יק הזה הולך ואוכל. אולי, אתה רואה? אתה רואה מי אוכל? מי ניצח? הוא ניצח. אומר לו ככה שיבוא המשיח. הקדוש ברוך הוא יסכסך בין כולם, יאכלו אחד את השני, ועם ישראל יישב בצד. ועם ישראל יישב בצד, בירושלים תהיה פלטה. רבותיי צריכים לדעת. יש כאן אבא גדול, וכתוב שהניסים שהיו ביציאת מצרים יהיו קטנים ליד הניסים בגאולה האחרונה, וגאלתי אתכם אחרית כראשית. וכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת להתחזק באמונה, לדבר באמונה, להזכיר את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל בחיים שלו. לחשוב מהקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעה. נפסיק להיות עם חשיבה, כל הזמן חשיבה של טבע. תחשוב אלוקות.
רבותיי, מי שחושב אלוקות השם איתו, האדם הזה הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. זה אדם שהקדוש ברוך הוא חפץ בעיקרו. לזיז את כל השטויות ואת כל ה... אם היה ככה הייתי עושה ככה, ואם היה ככה אז הייתי... תסיר את זה בצד. אל תתעסק במחשבות. האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. פרעה היה אחד שלא רצה לשמוע אלוקות. וראו מה היה סופו. אבל עם ישראל שרצו אלוקות, אפילו שהם במתת שערי תומה, אבל הם רצו את השם, ויזעקו לישראל השם, הקדוש ברוך הוא תיאר אותם מכל גילולי מצרים, והביא אותם עד במתת שערי קדושה במעמד הר סיני. לאן אתה רוצה ללכת? לשם יקחו אותך. בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו שנאמר. ואם אדם רוצה ליפול, אז פותחים לו, בא לתמי פותחים לו. הבא לתמי מסיים בידו. שנאמרים לליצים, הוא יליץ. ולענבים, ייתן חן. הוא יליץ, הוא. אני לא אתן לו. אני לא עוזר לו, רק פותח לו. ואחר לענבים, ייתן חן. עושה להם ישוע. ברור למי איתנו, תזכה אותנו באמת לעלות בתורה ויראת שמיים, באמונה שלמה בבורא יתברך. שהקדוש ברוך הוא ישמור על החיילים שלנו. ישלח להם רפואה שלמה לכל הפצועים. שלח רפואה שלמה לכל השבורים שיחזרו בריאים ושלמים בבתיהם בנפשם, ברוחם ובנשמתם. בעזרת השם יתברך באמת נזכה כבר לשמוע בגאולה השלמה, שופרו של משיח, בגאולה השלמה, לראות במפלת הרשעים ובקרנה של התורה שהולכת ועולה, בניין בית המקדש, בקרוב בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.